אז אהלן חברים, שלום שוב. ככל שנתקדם בקורס ככה ננתח יותר ויותר ידיים. בסרטון הספציפי הזה אני רוצה לנתח יד שאחד החברים שלח, ביקש שננתח. כמובן כל יד אפשר לשחק במיליון צורות, והניתוח הוא מה שנקרא מנקודת ראותי בלבד, ובניתוח הזה אין משום עידוד או איסור על כל צורה אחרת. אבל אני אתן את הנקודת מבט שלי, וכמובן נסמך מה שלמדנו ומשם נתקדם. אז כפי שתיאר החבר, מדובר במשחק של 1-2. אנחנו מקבלים ביד זוג אסים או סוט, אוקיי? בדרך כלל סטטיסטית נקבל לפחות סוט אחד ביד, אוקיי? שמה שהופך את היד לטובה, וללא סוט בכלל היד היא גבולית, ולכן צריך, זה יד מאוד מעניינת. הרבה פעמים גם שחקנים טובים משחקים אותה אוברפליי יותר מדי בצורה מאוד אגרסיבית, למרות שבאומה זוג הסוף סוט הוא יד גבולית מאוד. אם נזכיר מה שדיברנו בעבר, אם זה היה זוג ג'ק או זוג דמה, אפילו אופסוט, זה היה זבל. אוקיי, בלי שום יתרון נוסף, אז בכלל היו ידיים לזרוק. אז כן, אז יד אופסוט אסים. אסים באומה זה ממש לא כמו בהולדם. ולכן בחרתי אותה מבין הידיים שביקשו ממני לנתח, כי היא יד מאוד מבלבלת. ודרך היד הזאת אני רוצה שתבינו את אופן הניתוח שאני מנתח עבור כל יד, באופן אוטומטי, איך שאני מקבל את היד, על מנת לדעת, אנחנו נכנסים למלחמה עם איזושהי יד ספציפית, אז מה יש ביד הזאת? Okay? אז השקף הזה אנחנו זוכרים. אנחנו מסתכלים על היד, רואים מהם המלכודות שיש לנו ביד, להמשך, מה האסטרטגיה, מה הפלופ שיגרום לנו לפגוע, מה התוכניות לטרן ולריבר, מאיזה הריב יש לנו, מה המשיכות שיש לו, וכמובן ללכת לפי התוכנית. אז לפי אותה הנחיה שדיברנו עליה בתמונה הגדולה, אנחנו גם נעשה את זה פה, ונצעד מה שנקרא ככתבו או כלשונו. זו דוגמה מצוינת. אוקיי, אז יש לנו את היד והמלכודת הברורה היא פגיעה בסט. ברור, היד הזאת היא יד מנוונת, כי שני הקלפים האחרים הם בעצם לא עוזרים לנו לכלום. אבל הסיבה היחידה שהיד הזאת היא גבולית ולא זבל, כי אנחנו לא רוצים, דיברנו על זה שיד של הומה היא שש ידיים, יד של אומה, היא שש ידיים של הולדם, ועם שני קלפי זבל אנחנו בעצם נותנים יתרון גדול ליריב, אבל היתרון היחיד שיש פה, שאם אנחנו פוגעים בסט, זה יהיה הטופ סט, בטוח. אין יותר טופ סט מיד. אוקיי, אז מה אנחנו יכולים להיתקע בפלופ? אם פגענו, אוקיי, בטופ סט, אז, וזה בעצם המצב היחיד שאנחנו נתקדם. Okay? אנחנו לא נתקדם, אם לא פגענו בטופ סט כמובן. סתם זוג אס לא שווה כלום, ואחרי הפלופ אפשר לזרוק אותו. אז אם פגענו בטופ סט, אז אנחנו עלולים להיתקע בשתי מצבים, ידיים עשויות וידיים לא עשויות. ידיים לא עשויות שיש להם בעצם משיכה. אם יש ביד, וזה אנחנו תכף נראה, בפלופ, אין אפשרות לריצה לצבע או רצף, יש אפשרות לריצה לצבע, זאת אומרת שתי קלפים לצבע, יש אפשרות גם ריצה לרצף בלבד או ריצה לרצף וצבע, אז אנחנו נראה מה אנחנו עושים בכל אירוע, ואם אנחנו מדברים מול ידיים עשויות, יש כבר סיכוי לרצף, יש כבר סיכוי לצבע, במקרה הזה גם זוגס, סט, בנחיתות משמעותית, ואנחנו נשקול לזרוק את היד, כמובן מול אקשן חזק. אז
המצב האידיאלי זה שאנחנו פוגשים פלופ שאין לנו, אין מתכנות בו לריצה לצבע או רצף. אוקיי? אנחנו נעץ, וכמובן אנחנו נקה כמה שיותר נחתור בפלופ להגיע לעולין, ויש לנו גם את הטרן, ויש לנו גם מצב של ריבר, והחתירה היא לעולין. כי גם אם אנחנו נראה בטרן שפתאום נולדה משיכה, מה שנקרא מישהו בא איתנו ראנר ראנר, אז בטרן כמובן הסיכויים שלו הרבה יותר נמוכים, כי יש לו עוד קלף אחד בודד להשלים את מה שהוא רצה, ובאומה אם אנחנו חתרנו לעולין, אז זה כבר בטרן אנחנו כנראה נהיה עולין, ובריבר אנחנו, גם אם יגיע המשיכה של הראנר ראנר שהוא רצה, אז אין מה לעשות, אבל אנחנו פעלנו נכון. אוקיי, אז במקרה שאין ריצה לצבע רצף, אפילו שחקן שמולנו יש לו סט נמוך, אנחנו ביתרון מאוד מאוד, מאוד משמעותי, ולא בגלל הסט, שהוא יפגע ברביעייה, זה סיכוי קלוש, אנחנו לא מפחדים מרביעייה, ביום שאנחנו נפחד מרביעייה, אז צריך לשקול בכלל להפסיק לשחק. אלא מול ראנר ראנר כלשהו של ריצה לצבע בקדור כזה או אחר, יכול להיות ליריב שיהיו לו בקדור כפול, אנחנו לא שוכחים שמדובר באומה, והסיכוי שכמו במקרה שלנו יהיה פול רנבו, זאת אומרת כל הקלפים הם יהיו בסימן שונה, יחסית נמוכים. אז אם אין ריצה לצבע או רצף, אנחנו חותרים לעולין כמה שיותר מהר כמובן. במידה שאנחנו פוגשים אפשרות לריצה לצבע בלבד, גם אז יש לנו יתרון מאוד משמעותי, מתוך שלוש פעמים אנחנו נפגש שתיים, ואנחנו רוצים בנקודה הזאת של שבו אנחנו ביתרון משמעותי, בנקודה הזאת אנחנו כמובן רוצים להרביץ כמה שיותר, שזה שונה מיולדם. אנחנו אולי נחכה לטרן ונראה שלא מגיע צבע בטרן ואז אנחנו נרביץ, באומה אנחנו נרצה להרביץ קודם ולהיות עם קופה גדולה ככל האפשר בפלופ. לא נשכח שכמובן אם מגיע הזוג אז אנחנו בכלל על הגל. עכשיו הבעיה, אוקיי, יש לנו פה מצב של רצף, משיכה לרצף. משיכה לרצף, כבר אנחנו מדברים על הרבה משיכות. אז גם פה חשוב לנו מאוד להבין את כללי האצבע. מול ראפ של 13 משיכות, אנחנו ביתרון משמעותי. אוקיי? מתוך 10 פעמים, 7 פעמים אנחנו נפגע 3. ומול משיכה כבר של 20, ואנחנו זוכרים מה זה משיכה של 20, רצף, שני קלפים מעל, שני קלפים למטה, אם נזכם במבנה הידיים של רצף, בהצעה מספר 3, אז אנחנו פה מדברים על 50-50. אוקיי? וגם כן, אנחנו במצב של 50-50, קודם כל ההתכנות פה היא לטובתנו, זאת אומרת התוחלת, העובדה שיש לו אפשרות לרוץ גם 13 וגם 20 משיכות, ובמקרה הגרוע אנחנו חצי חצי, גם במקרה הזה ריצה לרצף בלבד, אנחנו כמובן נחתור לעולין כמה שיותר מהר. או במקרה הגרוע שיש לנו אפשרות גם ריצה לרצף וגם ריצה לצבע, מצב נהיה בעייתי. מול הראפ של 13 אנחנו 50-50. מול ראפ של 20, אנחנו כבר בעמדת נחיתות. אוקיי? אז לכן, במקרה הספציפי הזה, אנחנו פה נכניס איזה, כמה שהם שיקולים, כמו איזה סוג יריב יש לנו מולנו. עכשיו, כשאני מנתח, בלי נתון של סוג יריב, אני תמיד אבחר לנהוג בזה שהיריב יודע מה הוא עושה, ואני פועל בצד היותר זהיר של המשוואה, אוקיי? של האפשרויות. אוקיי, אבל
יש הרצאה שעוסקת בסוגי יריבים, טייט, לוז, אגרסיב, פאסיב, עוד כל מיני קומבינציות אפשריות. בארץ יש גם בלופר קלאסי, וסתם שחקנים שאין להם מושג. אז בהינתן שאנחנו נמצאים מול יריב טוב, ואנחנו נמצאים בפלופ שיש בו גם ריצה לרצף וגם ריצה לצבע, מן הנכון שנפעל באופן הבא. בפלופ אנחנו נשווה, אוקיי, נניח שיריב נותן קופה, אנחנו רוצים להיכנס לטרן במינימום כסף. למה? למה אנחנו רוצים בעצם להיכנס לטרן במינימום כסף? כי יכול להיות אחד משני מצבים. או שבטרן תגיע המשיכה, ואז אנחנו נדע את מצבנו ונפרוש מול אקשן גדול, מול מצב של הצד השני, או שיכול להיות שלא תגיע המשיכה, ואז בטרן הסיכוי קטן ליריב, אוקיי? כי יש לו רק עוד קלף אחד מול לסגור את המשיכה, ואז אנחנו נהיה מצב הרבה יותר טוב, או שבכלל יגיע זוג, ואם יגיע זוג אנחנו על הגל. אז לכן נרצה, במקרה הספציפי הזה, נרצה למשוך את המלחמה הגדולה, הכסף הגדול, לטרן. זאת אומרת, ניכנס במינימום מחיר לטרן, ניתן צ'ק אם אנחנו בשמאל, צ'קול, לא נעשה רייט. אוקיי, אז זה המצב של הניתוח. אוקיי, אז ניתחנו מה ש היינו אמורים לנתח. עכשיו בואו נתאר את מה שהחבר אמר שקרה. אנחנו משחקים בשמאל, אוקיי? בסך הכל נכנסו שישה שחקנים, זה קלאסי לקופה ישראלית. יש רייז, אנחנו בעצם משלימים את הרייז ל-10 בשמאל, ובסך הכל בקופה יוצאים לקראת הפלופ 58, אנחנו בקופה יש 58. זה פחות או יותר המידע שיש לי, יש חסר לי מידע מי האנשים שנכנסו, שאחר כך הם יזרקו, כי יישארו בסופו של דבר רק שלושה אנשים בהמשך. אז אני קצת עם מעט מידע, רק מה שאני יודע זה שבקופה 58 לפני הפלופ והרימות הן די עמוקות, זאת אומרת שיש שחקנים עם למעלה מ-1,000 בליינדים. אוקיי, אז זה מה שקרה, הגיע הפלופ הגרוע מכל, שיש בו גם משיכה לצבע וגם לרצף. אז לפי מה שאמרנו, אנחנו אמורים להיערך למשחק זהיר, וברור שאם אנחנו יודעים שהיריב שלנו אין מושג בעומא, אז אנחנו חותרים לעולין, אבל אנחנו בניתוח שלנו נניח אחרת. והמטרה שלנו היא להגיע לטרן במינימום עלות, ולעשות צ'ק אחרי שאנחנו רואים את הפלופ. למה? דיברנו על זה שיכולים להיות שני מצבים בהמשך, מצב שבו יגיע זוג ואנחנו על הסוס, או מצב שבו יגיע קלף שבור, וגם אז אנחנו השתפרנו גם מול 20 משיכות לרצף ומשיכות לצבע, אז אנחנו כבר במקרה הכי גרוע אנחנו 50-50 ונוכל לשלם כל מחיר ואף נשאף לעולין. זה לא חייב להיות כזה טוב, כי התוחלת, מה שנקרא, סך כל האפשרויות שיש לו, הם לטובתנו. אז בואו נתאר את מה שהחבר אמר שקרה. אנחנו, באמת הוא נותן צ'ק בשמאל, ביג נותן קופה, אוקיי, שזה 58, כולם זורקים עד לדילר, עד לכפתור, ובכפתור יש לו רמה קצרה, יש לו 252,
הוא נותן קופה נוספת. מה שהניתוח שלי היה ממליץ, זה שבמקרה הזה אנחנו נותנים, אנחנו משלמים בלבד, אוקיי? כמו שאנחנו רואים, על מנת להיכנס כמה שיותר זול לטרם. החבר ציין של לביג הייתה ערימה מאוד מאוד גדולה, והוא פחד שהוא ימשיך, ולכן הוא גם נתן קופה כמענה, במקום לשלם, הוא נתן קופה על מנת להעיף את הביג עם ערימה גדולה. עכשיו, לדבר הזה אני כן רוצה להתייחס. בטח במקרה הזה, שאם אני הייתי משלם ומכניס את הביג לתמונה, היחס קופה שלי היה יותר טוב. ואני כן הייתי רוצה, ולא משנה שיש לו רמה גדולה, כי אנחנו בעצם חותרים לשחק נכון ובאופן אנליטי, ומי שמפחד מהרמות גדולות, זה סימן שאולי הוא לא נמצא בבליינים הנכונים. אולי אין לו את הבנקו העולמתי. אבל שאיפה לשחק כמובן עם הרמות עמוקות, זה מגדיל באופן מאוד מאוד משמעותי את הסיכוי לרווחים כמובן, ובכלל להיכנס עם קופות קצרות, אנחנו נדבר על הבנקול, כל נושא הבנקול בהמשך, זה גרוע, אוקיי? בואו נבחר את השולחן שבו אנחנו יכולים לשחק בביטחון עם הרמות עמוקות, ועם בליידים, נלך אולי בלייד אחד יותר נמוך, אבל לא ניכנס עם קופות קטנות, כי זה נותן לנו מידת נחיתות באופן משמעותי, כן? ואנחנו ניגע לזה בארצות הבאות. אז מה שבפועל קרה, החבר אומר שהוא נתן קופה, ובאמת הביג זרק. נשארנו רק עם הדילר, בסופו של דבר פתחו ידיים, הכפתור כבר היה בעולין, הם פתחו את הידיים, ובאמת הוא היה בריצה גם לצבע וגם לרצף, שקיבל אותו בטרן או בריבר, החבר לו בדיוק ציין, ובסופו של דבר הוא הפסיד את היד. בדיעבד הוא היה מפסיד גם לביג, גם בקופה הצדדית, אבל כמו שאמרנו, זה לא שיקול, והשיקול הנכון לדעתי היה כן לתת צ'ק כן לתת קול, סליחה, בפלופ, ולהכניס את הביג למשחק, זה מייחס קופה יותר טוב. אז אוקיי, אז לא זכינו במקרה הזה, אבל במקרה אחר, אם כן היינו זוכים, היינו כמובן זוכים ברמה הרבה יותר גדולה, עם אותו מאמץ, עם אותה השקעה. אוקיי? לכן ההמלצה שלי הייתה כן לעשות קול. זהו, אנחנו אמורים לשחק טוב ככל האפשר, בשאיפה, כמובן, שכלבים, לאורך זמן כמובן הסטטיסטיקה תהיה לטובתנו. אנחנו לא שולטים בקלפים. זה היה בעצם ניתוח. טוב, אז זה היה ניתוח היד, ואני מקווה שנהנתם. מקווה שתמשיכו לשלוח בקשות לניתוח ידיים, וכמובן נשלח את המשך ההרצאות. להתראות בהמשך.